לעוף. די, תזיז את היד שלך שלא. לא, אבל ראו אותי. ביי! ביי! הנה, תהל יותר גבוה. אוקיי, אתה יכול עוד יותר גבוה או שזה הכי גבוה שלך? אוקיי, רק לעזור לנועם. רק לעזור לנועם. אני יותר גבוה ממך. איך, אני הגעתי לשם. רק תעזור לנועם! נועם עומד ליפול. ביי, נועם. תמות. רגע, אתה לא... תעזרו לו, מסכן. אתה תמות בסוף. די, לא דבר. קופיף! נועם קוק הגיע בערך עד לפה, ממש נמוך יחסית. עד למקל פה. לא, פה. לידך! עוד אחד. יואו, אי אפשר להראות לך כזה. זה? הוא עלה על זה? כן. הוא לא עלה על זה. לא, כאילו תפס עם הידיים והתנדנד על זה כמו קופיף. ועד בן 63, הוא דפק. 63, זיגזאבן. אתה מתכוון לרדת? יאללה ביי גייס.